ברוכים הבאים למטבח של מיני שף ארטמי. נו, אתה מוכן? תגיד. היום מכינים אוזני המן. יש לנו היום עוגיות אוזני המן. יש לנו שתי סוגים של מילוי. קח את הקרמל ולמלא את הלבן. שוקולד לעוגיות שוקולד. וזה מה שיצא לארטמי. נתראה בעוד, לא יודעת, 20 דקות. וזה מה שיצא לנו. חמודים.